והנה, בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם. ויאמר לו, יברכך אדוני. ויאמר בועז לנער הנצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ויען הנער הנצב על הקוצרים, ויאמר, נער מואביה היא, אשרה עם נעמי משדה מואב. ותאמר על הקוטנה, ואספתי ואומרים אחרי הקוצרים, ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה. זה שבטה הבית מעט. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה. ותיפול על פניה ותשתחו ארצה, ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך? לך קירני, ואנוכי נוכריה. ויען בועז ויאמר לה, הוגד לי כל אשר עשית את המותך אחרי מות אישך. שלם אדוני פעולך איתך משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל אשר באת לעשות תחת כנפיו. ותאמר, אמצא חן בעיניך, אדוני, כי ניחמתני וכי דברת על לב שפחתך, ואנוכי לא אחיה כאחת שפחותיך.